גם השנה בחרתי לקחת את תקופת החגים כזמן להעמיק את הידע ברפואה הסינית. המראתי לעיר צ'נגדו שבסין, המכילה כ-15 מיליון איש, נפגשתי עם המורה שלי, התחלנו לעבור על קייסים. כל מטופל שלו מתבוננים דופק ולשון ומתאימים צמחים בהתאם לקייס של המטופל. לאחר מכן יושבים ולומדים קייס קייס מה הסיפור ולמה הצמחים הספציפיים האלו נבחרו. עם המרשם המטופלים ניגשים לבית המרקחת שנמצא ממש מעבר לדלת, שמכיל מאות מגירות וכל מגירה יש מחיצות כך שיש לפחות 4 צמחים, כך שמדובר באלפי צמחים שהרוקחים האלה מתעסקים איתם ביום. זה השרפרף שלי וזה הקורסה של המורה שלי. רוב הזמן ביליתי לשרפרף הזה, מה שהכין אותי לטיול סוסים שיבוא בהמשך. בכל אופן, גם אני לקחתי צמחים על בסיס קבוע. הנה סרט אשר מדגים איך מכינים צמחים, ממלאים מים, מבשלים, בתהליך של בערך 20-30 דקות, באמת שמרגישים טוב עם הפורמולה מתאימה. השנה יצא לי לבלות בבית החולים, גם במחלקת הדרמטולוגיה וגם במחלקה של דיקור. היה נחמד מאוד להיחשף לטכניקות חדשות עבורי והרבה ידע שלא הכרתי. לאחר 4 שבועות של לימוד גדוש, יצאתי לטייל בערים ברמה הטיפטית. נמראתי לעיר בשם קנדינג, ועליתי על סוסים במשך 4 ימים. השלג הפתיע אותנו גם ביום וגם בלילה, ופשוט נערם, מה שגרם ללא מעט זמן בילוי בשק שינה באוהל. לאחר שהשלג נרגע, הכנו ארוחת בוקר, ויצאנו לדרך. האמת שהיו נופים מדהימים, וזה בהחלט היה חוויה ש... שדרגה את הטיול ועשתה לו סיום מאוד כיף. בסוף נאלצתי לחזור בטרמפים בגלל שחלק מהדרכים היו חסומות, אבל הגעתי בשלום ובזמן טוב לעיר צ'נגדו בכדי להמריא חזרה לארץ. זה טרמפ במסעית עם שני סינים שלא דוברים מילה באנגלית. בהחלט הייתה חוויה תרבותית מעניינת. זהו, תחושה מאוד משמחת לחזור לארץ, להרגיש תחושה של בית, להגיע לתחנת רכבת ולהתקל בחיילת במדים מנגנת על פסנתר. באמת שהייתה חוויה נהדרת ונתראה במסע הבא. שיהיו בשורות טובות.